בישראל חיים כ-860,000 ילדים רעבים. בכל לילה, ילדים עניים בישראל הולכים לישון רעבים. יש במדינת ישראל אלפי ילדים שאין להם מה לאכול, שהולכים לישון בלי ארוחת ערב, שקמים והולכים לבית ספר בלי סנדוויץ'. עמותת חום פועלת למען רווחתם של אלפי ילדים נזקקים. אוכל, ביגוד, הנעלה, סמיכות ומעילים לחורף. לילדים הרעבים אין דוברים, לילדים הרעבים אין לוביסטים בכנסת, לילדים הרעבים אין מי שיקים כל זעקה למענם. לחלל הזה אנחנו נכנסנו ומנסים כמיטב יכולתנו. אנחנו בעמותת חום משתדלים לדאוג שכמה שפחות ילדים ילכו לישון רעבים. זו השליחות שלנו. בתרומת סל מזון לחג אתם משמחים ילדים רעבים. לתרומות חייגו 03-922-8551 ושיהיה לכולנו חג שמח.